ככל שאנחנו חושבים עוד ועוד מה קורה לנו פה במלחמה הנוראה הזאת, אני מגיע למסקנה שאולי כעת צריך להכריז על שינוי כיוון. החמאס לא מתרגש מזה שהורגים לו עוד ועוד ועוד. זה נראה כאילו גם אם נהרוג עשרים אלף מחבלי חמאס, לא יקרה שום דבר, כי מבחינתם מוות זה דבר טוב, זאת האמונה שלהם. מול האמונה המטורפת הזאת, אין לנו הרבה מה לעשות, אבל יש לנו אנשים שאנחנו חייבים להם. כל אותן חטופות וחטופים שאנחנו חייבים להחזיר, וכמה שיותר מהר, זה יותר טוב. זאת פשוט הצלת חיים. צריך לשנות את הדיסקט, צריך לחשוב כעת, על מערכה אחרת, מערכה להחזרת החטופות והחטופים. לא חשוב עוד מחבל, פחות מחבל, וגם נשמור על החיילים שלנו, זה יותר חשוב מהכל. אז אולי באמת כעת צריך לשים את כל יהבנו רק על השחרור. להגיד, אנחנו עושים כרגע הפסקה לא מוגבלת בזמן, וכעת אנחנו דורשים להחזיר את כולם. עד האחרון ועד האחרונה, כל אלה שנמצאים שם, שיוחזרו הביתה. אני לא איש של פתרונות, אני עיתונאי. אבל סדר עדיפויות, זה מה שחשוב. חשוב שהמדינה, הממשלה, הצבא, ישים את שחרור החטופות והחטופים בראש מעייניו. ואני אומר את זה היום לאחר שיחות עם אנשי מקצוע בתחום ה... חמאס, פלסטינים, להם לא אכפת כמה נהרגים. זה לא מעניין אותם. הם חושבים שכל אדם שמת כמות קדושים, הוא יראה את אללה מקרוב. אין לנו מה לריב איתם. זאת אומרת, אין לנו כלי עליהם אלא כרגע להחזיר את היקרים לנו, ואז למצוא דרכים אחרות, חכמות, איך לסגור להם את המשאבים, איך לעשות מסע נגד, מסע בינלאומי נגד כל אותם רוצחים שפלים שהם רוצים, חושבים שאלוהים רוצה, מתים. זאת אה, תפיסה דתית מטורפת, וזה חומר למחשבה, לא רק לנו, לכל העולם. אין מקום לאנשים שמקדשים את המוות. אין להם מקום. חומר למחשבה.